אנחנו בקאנטרי, גרייט שייפ, בנשר. נראה יפה, נכון? הפסת של הבריכה, קצת שמאל. והנה, אני הולכת כאן, הולכת. אז מה אני באה לספר לכם? לפני שבוע בדיוק, ב-23 באוגוסט, נכנסתי למרפסת מהדלת הזאת, רציתי לצלם את בית החרושת נשר. הנה, כאן אתם רואים. את המתקנים שרואים מפה. לאט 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 ניגשתי לקצה, ראיתי את השער, ואז דרך, תראו מה ראיתי. את כל הלכלוך הזה, כל כך דיוק לפני שבוע, הלכלוך שכבר נמצא פה הרבה זמן. צילמתי תמונות ועברתי דיווח וביקשתי שינקו. אחרי יומיים, זה היום שני, גם שוב פעם יום שני, אחרי יומיים, באתי לפה שוב. ושוב היה מלוכלך. ושוב העברתי דיווח, ולא קרה כלום. יום שישי, 28 באוגוסט, באתי לכאן, ראיתי שעדיין מלוכלך, כבר לא העברתי דיווח, לא מצאתי אותה. היום יום שני, השעה עכשיו בערך 7 בבוקר. תראו כמה מלוכלך פה. רואים כמה מלוכלך פה? אין. טוב, עכשיו נראה מתי... הרי יש כאן גם פחים. זאת אומרת, מישהו מגיע לפה וזורק ומישהו אוסף, ממש לא אכפת. זה לכלוך שנמצא הרבה זמן. זאת אומרת, שבבחינת הקאנטרי, זו לא בעיה. הנהלה של הקאנטרי יודעת מזה. פה נראה סביר. יש קצת לכלוכים, אבל לא דברים מהותיים. כן, הנה. מעניין, אין פה פלומת זאת, מצאתי מלא סיגריות, מעניין מתי נקור את זה. טוב.